לא, זה משחק פר זה כאילו. טוב, זה די מגניב, אני חייב להגיד. רגע, לא. טוב, אני תמיד מתקרב בשם מאוד. בוקר טוב, השעה עכשיו 11, בשעה 12 אנחנו עושים צ'ק אאוט, אז יש לנו בדיוק שעה, או לי לפחות, כי הם לא רוצים לעשות כלום, ללכת לחנות בגדים, יד שנייה, ולמצוא שם כמה מציאות. אני חייב להגיד שקר פה בטירוף. $33. אז ככה. ירדון הולך להשיג את הקפה שלו של הבוקר. זה כזה מושחד כאילו. וואי, סיימת כבר את הסינמון? וואי, זה כזה טעים דרומי. כאילו זה סינמון? זה סינמון המקורי של האמריקאים? לא, אני לא... יש רשת אמריקאית של סינמון? כן. זה לא פשוט מאכל כאילו? לא נראה לי יש רשת. לא, השם של המאכל עצמו, זה השם של הרשת. ואז כאילו בגלל שהרשת נורא מפורסמת, אז התחילו לקרוא לזה סינמון. קוראים לזה סינמון רול, בעיקרון. באמת? כן. טוב, המשקה של דורון קפה בחצי. הוא פשוט לא יכול להמשיך לשתות אותו, אז הוא זרק אותו. קפה, הוא תופר לקרח. אנחנו הולכים לעשות שופים כמו הישראלים הטובים שאנחנו. זה עם הפדים האלה? כן. לא, בלי פדים. הולי. הרי. תמדוד פה, הוא מחפש את המדידה ומצאנו איזה בקרום. שמנו את הבקרומס. אם הייתם מגיע לצד, היו רואים את הרגליים שלך פה מבחוץ. Walking the homeless feet. Look into this. Doesn't look good. They're crazy. The Tommy Shelby for real. Yes. So bad. אנחנו נכנסים להוסטל בפעם הראשונה. זה המקום. מה זה השקית הזאת? זה שלכם? שלך, שלנו. היה מנובל. קומה 3. הצלחה לנו. אנחנו לבד? וואי, מיטות סבבה. אחלה מיטות. וואי, אני לא חושב שגם אצלי יש מקום לשלי. אוקי דוקי, עכשיו לא יכולים לגנוב לי. זה חרז. אוקיי, אני חושב שאולי זה לא מיקסט, כי אנחנו רצינו שזה יהיה מיקסט, שיהיה פה קצת ווימן, אבל... קצת ספייסי. קצת ספייסי. אבל זה לא הגיוני שבנות יבואו לישון בחדרים גברים שהן לא מכירות פשוט באירופה, כאילו, בטיול. כן. למרות שהן רוצות, כאילו, הבנות כאילו באירופה, כאילו... לא, הן רוצות להכיר, אבל לא בחדר כשהן ישנות, כאילו, אתה יודע. איזה נוף מטורף. טוב, כמו שאמרתם, אנחנו כרגע לבד בחדר. הציפייה זה שהגיעו עוד אנשים, אנחנו מקווים, אנחנו נשארים פה עוד 2 לילות, ואז אנחנו מסיימים כאן את הטיול של הבויז בפראג. אבל כרגע אנחנו לבד, שזה גם סבבה, יש לנו חדר ענקי כאילו. זה לא יפה כמו הדירה הקודמת, אבל יש שירותים בתוך החדר, אז אנחנו בסדר. המים של אירופה, אני לא יודע אם זה ספציפית בפראג או כל אירופה, כשפותחים את הפקק, הוא לא נפתח לגמרי, יש איזשהו חלק פה שפשוט בכוונה נשאר ככה בשביל שיהיה אפשר לשתות, בלי הצורך לקחת את הפקק ביד אחת, אז זה מין פשוט נסגר. לדעתי זה יותר נוח. דורון הוא האיש דרכים שלנו. האוכל לא מפסיק להגיע. Is there maybe a way I could get water? How can I get a water? Well, how can I drink from the faucet here? Is there like a container? No, you just kind of go. Yeah, did you do that? בוא, אני צריך להחליף לבגדים יותר פנסי, בגלל שאנחנו הולכים לקונצרט בהשראתו של אבא של ירדן.
כי וואי, נעליים זה קרייזי עם זה. וואי, זה ווילד וורק. זה מטורף. או, hell yeah. אווירת קריסמס עד הסוף. טוב, זה אמור להיות האולם שאנחנו עכשיו נגיע אליו לקונצרט. אנחנו הולכים כבר ב10 דקות. אבל שילמנו, אז הכל טוב, כאילו. הכניסו אותנו, ואנחנו נשאל הכרטיס בצ'כית, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו יושבים, ולא יודעים מה כתוב עליו. אוי, זה נהדר. אז אנחנו נהיה מבושלים ונשאל את האנשים בזמן שהקונצרט כבר מתנגן איפה אנחנו יושבים, שיעזרו לנו. כן, נהיה מצוין. והם יעזרו לנו, כי הצ'כים מאוד נחמדים. טוב, אנחנו היחידים שאיחרו. יכול להיות שלא הכניסו אותנו אפילו, כן. בעצם רק אחרי ההפסקה אנחנו נוכל להיכנס למושבים ששילמנו עליהם, כי אנחנו מאחרים. אני לא הגעתי לבוש כמו שצריך, אני חייב להגיד. ירדן נגיד התלבש כמו שצריך, אבל אני ממש לא. וגם דורון ממש לא. מבחינתי זה היה חוויה שווה. זה היה חוויה שווה, כאילו זה משהו שלא עשיתי לפני. אז אני ממליץ לעשות את זה אם לא עשיתם את זה לפני. זה לגמרי המקום. כאילו פראג זה אחד המקומות לעשות את זה, אולי איטליה, כאילו זה מקום. כן, אבל לכו למשהו שאולי שעה כזה 40 דקות, לא שעה וחצי. באיזשהו שלב זה טיפה ממצא את עצמו. Hey guys, this is my vlog, non-stop smoking, that's the name of the vlog. Chesterfield 24/7, hell yeah. השיניים שלך יהיו כמו צ'סטר. Who the fuck is Chester? נכון, צ'סטר. וואי, צ'סטר הוא באמת צ'סטר, הוא על כל הקופסאות שלהם, הוא על כל הקופסאות שלהם זה אותו... אבל יש שני צ'סטרים. לא, זה לא אותו בחור. אבל יש לו גם שיניים, הכל כאילו, כל הגוף שלו דפוק. לא, רגע, אני אראה לכם את צ'סטר. זה לא, אותו צ'סטר. צ'סטר, זה צ'סטר של 2016, ובקופסה הישנה שלי היה צ'סטר של 2025, הוא קצת יותר קוקט. כן, כן. סודי. לי הלחום שהשיער שלו הופך אותו לרוסה, דוד. אם הייתי עם שיער קצר הייתי אומר, yes sir! The Demon. עכשיו זה third person של Demon. לא, זה משחק third person כאילו. זה GTA. ככה כל המלבושים, ככה. ואני ודורון כמו איזה כלומניק. אני בכלל נראה מוזנח לגמרי גם בתסרוקת הזאתי. או פלט. Je me vis perdu. Je m'appelle ירדן. וואי, זה מתאים לך, אני מחליט. נכנסנו למסעדה הודית, פשוט הדבר הכי ספונטני בעולם, ואנחנו מזמינים 4 מנות עיקריות שנשתף בין שלושתנו, זה פשוט הולך להיות וכנפיים. וכנפיים. האפגני צ'יקן טיקה. Afghani chicken tikka. Yes. Chicken tikka masala. Tikka masala. And the chicken curry. Thai chicken curry. Thai chicken curry. Yes. Thank you so much, thank you. Oh, Hell yeah. דבר פרסטינג ספייס אני מתקלח. הוא לא התקלח כבר יומיים. התקלחתי אתמול בערב. You gotta believe me. Yes. Chicken tikka masala. Thank you. וואו, וואו. וואו, זה ממש טוב. וואו. הטעמים במנה הזאת, בכל המנות שלקחנו, פשוט באמת מצוינות. זה דומה, אבל זה גם שונה וזה ממש טעים. כל מנה כזה טיפה שונה וטעימה בדרך שלה. גם הכמות חריף לא מוגזם. קשה לי בדרך כלל עם חריף, אבל כאילו זה היה ממש סבבה. כן. גם הכמות עוף לא מוגזם. גם הכמות עוף לא הייתה מוגזמת. אני וליאל עושים קונסום למלא דברים. אנחנו עושים קונסום להרבה. וואי, באמת. אתה יודע כמה אכלנו כאילו בשבועים האחרונים, מלא אוכל. הרבה יותר מדי, נכון? אתה יודע כמה מנות נפרדות, כאילו מרקים, נקיות, זה לא נגמר. וואי, איזה מוב טוב זה עכשיו הולכת לישון. וואי, איזה מוב. זה הפרפקט מוב. אני לא יכול לחשוב על כאילו מוב יותר טוב. We're geniuses. הולכת לישון.
How did we come up with this idea? It came to me in a dream. Excuse me. Can we have the check, please? Oh, thank you, sir. Thank you very Thank much. you so much. Can we split it by 3, please? Split by 3. Absolutely. By card. My card. Yes. Okay. רגע, למה אתה עושה את זה? לא מפסיק לעשות את המבטא הזה. Calm it down, sir. Please. He's a troubled boy. Troubled boy, this one. Tell me when. טוב, ליאל משום מה מדבר עם מבטא בריטי מוגזם לכל המלצרים פה, בלי סיבה כאילו. You sneaky booger. My grandpa from my dad's side is from Mumbai. Mumbai? Yes. Mumbai, which place? What is it? Which place in Mumbai? Bitch, please? What does that mean? Which side? Mumbai is very... beach. Oh, beach side. Now where are you living? Now we live in Israel, all of us. Israel. Yeah. Nice. You are a friend. My friend. You're a good guy. Israel from heart. מה בעיה? Thank you man. אחלה טוב, גבר. אני חוזר בי, אני אוהב את הודו, הם לא מצליחים. מה יקרה עכשיו אם אתה רוצה עכשיו להיכנס לחדר ואתה רואה פתאום יש שם עוד 3 אנשים? ואתה רוצה לישון עכשיו הרי. וואי, אני אהיה בדוג. נכון? זה לא יהיה... לא, אני פשוט אלך כאילו, אני אהיה במיטה כזה וכזה ירמוז שאני רוצה לישון, ואם לא יתחשבו אז אין מנוס. אני הולך להגיד להם, be quiet please. אין מה לעשות. וואי, אני אהיה בשחור רע, אני אשים את שתי האיירפודס שלי ואני אהיה בטיקטוק. אני אגיד להם, guys, this guy just doesn't talk. אם יהיה אבל נגיד 3 baddies, וואו, פשוט, גם אני לא אתקלח, אני לא אדבר, אני צריך להגיד את המשען. אנחנו לא נדבר עם אף אחד, לא יש שום דבר. מקסים זה היחיד שדיברנו איתו. האמת שהוא די מקסים. לא. הוא היה צ'יל. הוא ואבי האריס. Teaming together. Shout out Avi Harris, bro. Shout all the way out to from Harris. Prague. All the way from Prague, bro. לא, אנחנו הולכים ברור. לא. בסדר, זה 3 צעדים. לא, הנה באמת, זה תמיד קורה. אוקיי, לא, הלכנו כל הדרך, זה היה לא נכון. לא, אל תגיד. רגע, לא. אנחנו תמיד חוזרים בדיוק באותן עקבות בדיוק. זה פעם שביעית אולי שזה קורה ביומיים האחרונים כאילו. עושים את דרכנו הביתה אחרי המסעדה ההודית וכריסמס מרקט. הטירה הזו. טוב, הגיעו אנשים נשים. נקבה, כן. זה של נקבה. ירדן פשוט צוהל כרגע. אוי, זה נהדר. נחזרו באיזה 1-2 הולכות לקלאב, כנראה. וואי, אנחנו כבר חנונים, יש לי באיזה 11 היום. לא, אין מנוס. מחר אנחנו נהיה בקלאב. כן. וואי, זה 2 גותיות נראה לי. לא, וואי, hell no. hell yeah. וואי, הם יבואו כזה מאוחר, זה פתיע קרינג', אנחנו נשען כבר, אנחנו נתעורר. מייעים אותנו. טוב, אני חייב להתקלח את זה שהם באות. כן, תתקלח זריז. וואי, זה בטוח 2 גותיות, זה 2 אנשים. וואי, זה דם רציני. קצת דם, כן. לא, זה די מגניב, אני חייב להגיד. לא, זה לא מגניב. זה לא מגניב כי הם חוזרות מאוחר ואנחנו כבר נשען, זה פתיע אנלאקי. אנחנו גם לא נראה אותנו בבוקר, פתיע קרינג' בבוקר. אנחנו נראה אותנו רק בבוקר, אני אהיה גרוגי. הוא יצטרך הקפה הזה של הבוקר שלו, אחרת הוא לא מדבר עם אף אחד. כן, אני צריך את הקפה בחדר אוכל ואז כאילו אולי נדבר איתן. וואי, זה קצת קרייזי מזה שתגות. איך זה עם בנים ובנות באותו חדר? אני כבחורה לא יודע אם הייתי רוצה לבוא לחדר עם 3 גברים שאני לא מכירה כאילו. תשמע, אתה בחור די מאיים, אני חייב להגיד. פאק אוף, יא? וואי, אבל אני שם בחולצה כמו זה דאו. קחו את המגבות שלכם. כך זה מגבת. זה נייס, אנחנו נכנס אותם לבלוג. אנחנו ננסה. ירדן מפחד שהם ייכנסו לחדר ויראו אותו ככה, אז הוא מתלבש זריז. לא, אני רוצה לא להיות עם מגד כזה צמוד הזה עם הצ'יקן לג, רק בשנייה. אני אשמור על הדלת בינתיים. אתה שמור. אני נראה צ'יל, אני נראה דאד בודי כזה בנוי. לא, אתה נראה צ'יל, אתה נראה... דאד בודי בנוי? כן. שאלה זה אם הבנות יחשבו שזה צ'יל, אני לא יודע בנוגע לאחד את זה. Yeah, that's part of the rules, bro. You have to show that you have like mental problems just to get out. Yeah, it's crazy.